שלום לכל הילדים. אני מקווה שכולם מרגישים טוב. השבת נקרא את פרשת כי תצא, ואני רוצה לספר לכם סיפור על אחת מהמצוות של פרשת כי תצא. לפני הרבה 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 שנים חי בארץ ישראל רב חשוב מאוד וצדיק מאוד. קראו לו רבי חנינה בן דוסה. יום אחד אשתו של רבי חנינה בן דוסה הסתכלה החוצה מהחלון של הבית וראתה תרנגולים מסתובבים ליד הבית. מהר מהר היא קראה לבעלה רבי חנינה, וביחד הם יצאו לאסוף את התרנגולים. רבי חנינה הסתכל בתרנגולים וראה שהם מסודרים יפה, הם נקיים, הם ודאי שייכים למישהו. הוא אמר לאשתו, אנחנו חייבים להחזיר את התרנגולים האלה. הוא לקח את התרנגולים הביתה ושם פתקים ושלטים, אבל אף אחד לא בא. רבי חנינה המשיך לשמור את התרנגולים ואשתו טיפלה בהם. היה שם תרנגולים בנים ותרנגולות בנות. אז ככל שהזמן עבר, התרנגולות בנות הטילו ביצים ויצאו עוד תרנגולים חדשים. והיה כל כך הרבה תרנגולים, והם עשו כל כך הרבה רעש, וקוקוריקו, ולכלוך. ורבי חנינה בן דוסה החליט שבמקום תרנגולים, הוא מכר את התרנגולים, ובכסף קנה עיזים. אחרי הרבה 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 זמן, יום אחד, רבי חנינה ואשתו שומעים דפיקה בדלת. הם פותחים את הדלת, ובדלת עומד מישהו. והוא אומר להם, לפני כמה שנים שכחתי פה תרנגולים. אולי ראיתם אותם? רבי חנינה הסתכל על האיש ואמר לו, הנה התרנגולים שלך שם בחצר. האיש הסתכל ולא ראה תרנגולים, הוא ראה רק עיזים. הוא אמר לרבי חנינה, על מה אתה מדבר? אני לא רואה כאן שום תרנגולים. אמר לו רבי חנינה, התרנגולים שהשארת הפכו לעיזים, אתה יכול לקחת אותם. וככה האיש שבסך הכל השאיר כמה תרנגולים זכה להרבה עיזים ונהיה איש עשיר, תודות למצווה הגדולה של רבי חנינה בן דוסה. אז זו החשיבות, ילדים, של מצוות השבת אבידה, לעזור למי שאיבד. ועכשיו, ילדים, לחידה. והחידה שלנו השבת היא כזו. כשמישהו בא אליך ואומר שהוא איבד משהו שאתה חושב שנמצא אצלך, איך תוכל לדעת שבאמת זה מה שהוא איבד? אולי מצאת תרנגולים של מישהו אחר? איך יודעים? אני מחכה לשמוע מכם את התשובה. השבת אני אהיה בתל מונד, ואני אוכל לשמוע מכם את התשובה בבית הכנסת. שבת שלום!